שעות ספורט יום שני, 30 במרץ, אלונה ברקת אחרי 14 שנים עוזבת את קבוצת הפועל באר שבע. העבירה את זכויות הניהול לנאמן יצחק יונגר, כיוון שהפועל באר שבע לא חדלת את ולא בהליכי פירוק לא יופחתו לה נקודות. ייתכן מאוד שבתום העונה הזו תפסיק חברת תדירן את חוזה ההתקשרות שלה עם קבוצת הפועל באר שבע. אלונה ברקת עוזבת את קבוצת הפועל באר שבע. כיוון שהשחקנים לא הסכימו לקצץ בשכרם למרות משבר הקורונה הקיצוני ביותר. מרקוס סמארט, שחקן הNBA של בוסטון, הודיע שהוא החלים מנגיף הקורונה. שחקן יובנטוס דיבלה מצבו משתפר אחרי שחלה בנגיף הקורונה. שוער העבר של נבחרת טורקיה, והיה גם שוער בקבוצת ברצלונה, רושטו. רצברג, שוער העבר של נבחרת טורקיה, במצב קשה מאוד, במצב קריטי, מנגיף הקורונה. כדורגל, נשיא ריאל מדריד לשעבר בכדורגל, לורנסו סאנס, מת בשבוע שער מנגיף הקורונה. הוא זכה עם ריאל מדריד כנשיא ריאל מדריד בליגת האלופות איתה, עם קבוצת ריאל מדריד בכדורגל. עד כאן לספורטים שיש לכם לכולם כולם